באתי לראות באמת אם חשפנות זה זנות. מדהים כמה בחורות שם נראות כמו בחורות כל ישראליות. כאילו אני זורקת פה שקל, תעבור פה בחורה חשפנית. סטודנטית שעומדת באוטובוס שם, חשפנית. אני חשבתי שזה רק רוסיות גבוהות כאלה שלא מדברות עברית. לא, וכולם ישראליות. כי זה כבר ממש כמו לעבוד בארומה או בחנות נעליים. אז הלכתי אחת, דיברתי עם כולם. הן אומרות שהן עברו מלא הטרדות מיניות, אבל אף אחד מהן לא עברה התעללות מינית או אונס בבית. הן בחורות שבאות עם איזו תחושה של אפסיות ברחוב, כאילו לא מסתכלים עליהן. אז הן באות מראש לתקן איזה משהו, תגרום להן להרגיש יפות, ורובן אומרות שהעמוד כן גרם להן להרגיש נורא יפות. באמת אלילה שם על הבמה, את ממש מלכה. קודם כל האור על הבמה לא יאמן. אנג'לה מרקל תעלה על האור הזה, היא תראה כמו בר רפאלי. האמת היא שהן כולן, יש בהן משהו מהאישיות שלי, אני לא יכולה לשפוט את זה. הגעתי לשם כי גם אני, יש לי עבר כזה קצת, לא התפשטתי אף פעם. כשהייתי בת 17 נהיה לי גוף יפה, ושנים הרגשתי כמו עכבר. ונורא רציתי להראות אותו, רציתי לתקן משהו, רציתי להחזיר איזה זרקור של מבט גברי חזרה לגוף שלי. אז הלכתי לבלון משמח בחיפה, בלי שההורים שלי ילדו, והוא נתן לי להיות זאת שקופצת מהעוגות, והייתי באה בביקיני לאירועים, היא מתחככת בגברים עם הביקיני שלי. ביפן גם עבדתי בתור מארחת, וגם לא לחשוף מה בדיוק עשיתי. ידעתי מהרעיון הזה, שתקן את הדימוי המיני שלי. אני חושבת שאישה עם דימוי מיני בריא, היא אישה שמחה. עכשיו, הייתי רוצה להגיד לך שזו אותה חוויה טראומטית, ולעשות עצמי נו פמיניסטי גדול על מה שעברתי. ואני חייבת להגיד לך ששום דבר מזה לא זכור לי כטראומה. כך שאני נוטה להאמין לבחורות, שהן אומרות לי שזה לא טראומטי. קטע בעייתי מתחיל כשאת יורדת מהדבר הזה. הלקוח רק צריך לשלוף שטר של 20 שקל, והוא יכול לגעת לך בציצי ובתחת. זה בעיניי מחריד, כאילו לא יכולתי להבין את זה, 20 שקל. ראיתי ילדים נורא טובים שחוזרים מבילוי, ראיתי נישואים, לא רוצים לחזור מהפרצוף העצבני של הבוס לפרצוף המריר של האישה, אז הם עוצרים בעולם של פנטזיה. וכמובן שלא ברור מי מנוצל יותר, גברים או אנשים, כמו תמיד. בהתחלה אתה רואה אותו יושב ככה, מסרב לבחורות, כאילו. פתאום הוא נדלק על מישהו, משהו קורה לו, לא יודעת. מישהי מתיישבת עליו. ואז אתה רואה אותו רץ כמו שפן לכספומט. אתה יודע, מוציא עוד ועוד שטרות. הם עפר לרגליהם, כן, האמת שהם תולעים שזוכלים לרגליה ממש ככה. שישי, גיליון חגיגי לפסח, 7 ימים במהדורת ענק, בשני חלקים. ידיעות אחרונות, העיתון של המדינה.